مقدم كان زوتاني دو تشوي زبالين تشوي باشو تمر انا قلت لي تحدد انا هفو تخ امرتي كان طب بصدق زيت اهبة ريشون عشو طيب هو كمبوانا يلو كيلو حضرات با حاري אבל אני לא. תוך כדי המלחמה עלה רעיון שיש כמה רווקים שעומדים להתחתן, שאולי יעשו חתונה במערת המכפלה ביחד כולם. כל מי ששמע רצה לבוא. איך, מה, יש חתונה במערת המכפלה? זה היה בשבילהם נדיר. זאת החתונה הראשונה אחרי 2000 שנה שעושים במערת המכפלה, אחרי ששחררו אותה. 17 לשביעי 67, זה בשעה 2 בצהריים. וואי, אני לא מאמינה. כל פעם שרואים את זה מחדש. כמה אנשים, המון. היינו 8 חתונות. כל הדרך הערבים זרקו עלינו אורז. כל הדרך, אורז, ושמח היה. הערבים עומדים ומהלהלים ומוחאים כפיים. הם שמחו שהיהודים נכנסו. העלו אותנו למעלה לרחבה של מערת המכפלה. כל אחד עם השלט, משפחת המויאל ולולו. וכל זוג העמידו אותו עם פרוכת שהביא הצבא. 4 חיילים שעמדו, תפסו את הפרוכת כל אחד מצד. זה עם סכינים, נכון? עם הקנים של הרובה, בטח. צבי, אבל שאתה לא רואה את זה עכשיו. הנה משותה ממיה. הייתי צמאה ולא היה שתייה, ועד שהביאו לי אז חייל אחד אומר פה, קחי את הממיה שלי. כל האנשים והקהל, חשבת על אולם, חשבת על דבר אחר. פתאום אתה, כל עם ישראל איתך.